כמויות הפרסום שקשת ורשת וערוץ 10 משקיעים בעיתונים, ואתה רואה את נתיבי איילון, אני לא יודע אם עברת שם בזמן האחרון, אבל הם קנו שם את הכל, קשת, הכל, משהו פסיכי, זה מיליונים על מיליונים, וכל זה כשנכנס להם חצי מהכסף על פרסום, אם לא פחות, כי זה גם פחות רייטינג, וגם, חצי רייטינג, וגם חצי יש יותר מתחרים, ומתחיל להחזיק שבוע שלם. תשמע, זה הולך להיות שם... לא פשוט. מרחץ דמים הייתי. בשנים הקרובות זה יהיה באמת מלחמה אמיתית שם בין הערוצים. כן. בוקר טוב לנמרוד דואק, סמנכ"ל תנועת דרכנו. בוקר אור, מה שלומכם? בסדר גמור. אנחנו מדברים על העצרת במוצ"ש, מחר בערב, לזכרו של ראש הממשלה, יצחק רבין, זכרו לברכה. שאתם מארגנים, נכון? נכון מאוד. איך זה הבעדה עד היום אגב? כי דרכנו לא הייתה קיימת לפני כמה שנים, והעצרות האלה הן מסעות כבר של 21 שנים אני חושב. במשך 20 שנים מי שארגן את העצרת היה מרכז רבין. לפני שנתיים הם הודיעו שהם לא ימשיכו לארגן את העצרת, ואז נכנסה לאיזה לימבו. שנה שעברה ניסו התארגנויות אזרחיות להרים אותו ולא הצליחו, ואז מפלגת העבודה לקחה את ארגון העצרת על עצמה, ועשתה עצרת שהיא מאוד פוליטית באופי שלה. ולפני מספר חודשים מפקדים למען ביטחון ישראל החליטו שהם רוצים לארגן את העצרת השנה, פנו לנו לפני חודש וחצי, וככה נכנסנו לתמונה. יפה, אז אנחנו שומעים בדברים שלך כבר איזושהי מילת ביקורת כלפי העצרות הקודמות שהיו פוליטיות, ופה אני אעשה כמה שאלות, כמה נקודות שאני חושב. א', אני חושב שזה ראוי לשבח שמנסים לעשות את זה פחות פוליטי ויותר מחבק, וחשוב מאוד שכלל הציבור הישראלי יוכל להגיע ולהזדהות ולהיות חלק. ולכן פה מגילה מילה לזכותכם, אבל בואו לא נשים את הדברים בצד. גם אתם ארגון פוליטי, כלומר, האם אתם עושים את זה פחות פוליטי, לחלוטין לא פוליטי? אגב, לגיטימי שזה יהיה פוליטי. אני חושב שאנחנו נגדיר שנייה את ההגדרה של פוליטי. תראה, הכל פוליטי בחיים האלה. וגם ההחלטה לעשות עצרת שהיא באה ואומרת, אנחנו צריכים להפגיש את ארבעת השבטים של החברה הישראלית בתוך כיכר רבין, לדבר על הטראומה הלאומית ואיך אנחנו נבנים קדימה, היא אמירה פוליטית. היא אמירה שמדברת על איך אנחנו מדמיינים את החברה הישראלית, איזה מין אופי של יחסים אנחנו עושים בין הקבוצות, איך אנחנו מקבלים החלטות, ומה השמעות של רצח פוליטי בעבור המרקם החברתי שלנו. טוב, זה אמנם פוליטי, אבל כשאנחנו מדברים על פוליטי, לא לזה אנחנו מתכוונים. בוא נגיד, אני מעריך שעד השנים האחרונות, אני לא יודע איך זה יהיה במוצא שזה, אנשי ימין שהיו מגיעים נניח לעצרת לא היו מרגישים בנוח. אתם פועלים לשנות את זה, אבל אתם גם, אני חושב, מקבלים הרבה מאוד ביקורת משמאל. האם באמת איש ימין שיגיע מחר לעצרת, כן, תכף נדבר על הציוד הזה של זהבה גלאון, איש ימין שיגיע מחר לעצרת, הוא יוכל להרגיש שייך, הוא יוכל להרגיש, הוא יותקף על ידי אנשים, אתה יודע, לא מדבר פיזית, מילולית, הוא... אני מאוד מקווה שפעילי שמאל וארגוני שמאל שהגיעו לכיכר יאמצו שיח מחבק, יאמצו שיח מכבד, ויתנו לאנשי ימין שמגיעים לכיכר את הכבוד שמגיע להם, כמו שמגיע לכל אזרח במדינה הזאת. אם איש ימין בוחר להגיע לעצרת ולתת כבוד ליום הזה, להכיר בטראומה הלאומית, לדבר דברים יפים, נכונים וטובים, אין שום סיבה בעולם שהוא יקבל יחס משפיל או מזלזל. אני אתבייש לראות אנשי השמאל מגיבים בצורה מבזה. טוב, זה דברים חשובים. מה הולך להיות הרכב המבנה העצרת? מי יעשה דברים? האירוע הולך להיות מאוד יפה. הולכים לדבר גם אנשים מתנועת דרכנו, גם מפקדים ביטחון ישראל. הסופר מיכה גודמן יישא דברים, שבתאי שביץ' הראש המוסד יישא דברים. יש יחידה שמוקדשת לארבעת השבטים, ידברו בה גם יהודה משי זהב וגם עודד רביבי, ראש מועצת אפרת. יש חטיבת נשים שידברו בה מערת הברוך ואמילי מואטי וכן הלאה וכן הלאה. כלומר, וחוץ מזה יש גם כיתי מוזיקה. פוליקר, הדג נחש, משה פרץ ואגם בוחבוט, שירי מימון, כלומר, אירוע. כן, באיזה שעה יצאת שבת אגב מחר? שבת יצאת ב-5:20 אני לא טועה. כלומר, יש זמן גם לציבור דתי שירצה להגיע. כן, אנחנו הקפדנו השנה שההסעות יצאו אחרי צאת השבת כדי שיוכלו להגיע מכל הארץ. יפה. טוב, אני שיעבור בשלום. תראה לי שיש פירוט של ההסעות באתר שלכם, בדרכנו? נכון, לא, ברבין2017.org.il יש פירוט של ההסעות ואפשר להירשם. אנחנו גם נשמח למתנדבים ליום העצרת, מי שמעוניין מוזמן לפנות, צריך עזרה, זה אירוע מאוד גדול. ואנחנו בעיקר נשמח שתביאו משפחה, חברים, ושנעמוד ביחד ביום החשוב הזה. זה בעיקר למעננו כאומה.
כן, אני חייב להגיד שבמידה וזה אכן יהיה... לא פוליטי? פוליטי זה בסדר. יש פוליטי, ואפילו הצרט שמאל, ויש הצרט שבה באמת... מאשימים את הצד השני. מאשימים חצי מהעם. זה מה שבאמת מפריע לנו, ארז. אני חושב שזה הסיפור האמיתי, וראינו, תזכיר את הציוץ הזה של זהבה גלאון, אם אתה זוכר את הניסוח המדויק. לא זוכר, אבל היא אומרת, לא רוצה אחדות בשום אופן, זה לא אירוע מאחד, להפך וכו'. זה מאוד מאכזב לראות דברים כאלה. אני אומר לכם, באמת, זה באלוהים. תניחו בצד את החרבות ואת החניתות, אנחנו יותר טובים מזה. כן, טוב, האמת זה דברים, אני חושב, חשובים, ואם במידה וזה הכיוון שיהיה, אז יכול להיות שבמהלך השנים, זה סתם ייקח כמה זמן לבנות את זה בצורה כזו, אבל יכול להיות שזה התחלה בכיוון הנכון. נמרוד דואק, סמנכ"ל תנועת דרכנו, תודה רבה, שיהיה בהצלחה מחר ושבת שלום. תודה רבה.